אז אנחנו דיאגו ולאה, ואנחנו קבוצת סלמנקה ביחד. אנחנו אמנים, עובדים בפרפורמנס, מיצבים, אובייקטים למיניהם, גם מנהלים, והתחלנו את מרכז לאמנות ומחקר מעמותה, שנמצא בירושלים בבית הנסן. במשך הרבה שנים הוצאנו לאור כתבת בשם הערת שוליים. אנחנו מתעסקים הרבה בנושא של העתק והעתק כמקור. מה שמעניין אותנו זה בעצם המתח הזה שנוצר בין המקור לבין העתק, ובעצם אז יש את הפער הזה בין שניהם שמייצרים עוד לייר נוסף של משמעות בנוסף למשמעות שנוצרת על ידי השחזור או להעתק, שהוא בפני עצמו גם אולי יצירה סגורה, אבל יש עוד רובד נוסף שהוא הפער ליצירה אחרת קיימת. רוב היצירה שלנו מפנה ל... כמו בספרות, כמו שיש הערת שוליים, ולא סתם קראנו לכתבת שלנו הערת שוליים, יש איזושהי הפניה לחומרים נוספים, למקורות נוספים, לאפשרות להמשיך להתגלגל עם הדבר הזה. זה לא משהו שהוא מנסה להיות סגור בפני עצמה. ובמקרה של הדיבוק, העניין של באמת להשתלט על הפסקול הוא מאוד מרכזי, כי הדיבוק מדבר על זה, על כל זר שנכנס לגוף מוכר. אז בעצם זה מה שאנחנו עושים. גם הפסקול, בעצם המוזיקה, אילו המוזיקה המקורית, וכל מה שמתרחש מבחינה סונורית זה לייב בפרפורמנס. גם זה קשור למתן קול לתרבות ולשפה שהושתקה, שזה גם קשור לדיבוק בתור תופעה של מתן קול לדמות וחברה שהיא בעצם מושתקת, בכלל נשים צעירות שהן האלה שמשתלטות, וכאן ההיסטוריה של היידיש, בעיקר במדינת ישראל, אבל לא רק, יש תהליך של דיכוי, שכאן מקבל גם סוג של התייחסות או ביטוי של אחיה או חזרה, לפחות סמלית. עניין של לטשטש גבולות, של לאפשר יותר פרשנויות, יותר שאלות, וגם כל היצירה שלנו, בדיוק כמו שדיאגו אומר, חלק באמת קשור לשחזור או להעתק, אבל חלק אנחנו מציגים את זה כתרגום כשזה מקור. זאת אומרת, יש פה הרבה עיסוק בפואטיקה של הפער. בפואטיקה של הפער.